בימינו השיווק מתייקר מיום ליום ונדרש להשקיע בנושא אלפי שקלים בחודש. ומי שלא יכול להרשות לעצמו להשקיע בקמפיין ממומן, צריך להתמיד בכל יום מחדש ברשת עם שיווק אורגני חכם. בטח אתם אומרים לעצמכם, הלוואי והיה לי עוזר חכם שמחפש עבורי את כל ההזדמנויות ברשת ומסנן רק את מה שהכי רלוונטי. אז תכירו את פושר, מערכת הראשונה מסוגה בישראל שיודעת לסרוק אלפי מקורות שונים ברשת, בדגש על פייסבוק. כך שבכל פעם שיעלה פוסט שרלוונטי עבורכם ברשת, תקבלו על כך התראת פוש ישירות לנייד ותוכלו להגיע במהירות ובקלות ללקוח הבא שלכם. בואו ניכנס פנימה לראות איך המערכת נראית. אז יש לנו את דשבורד הנתונים שלנו. פושר מסדרת לי את כל מה שרלוונטי וחשוב עבורי. מבחינת מספרים, כמה פוסטים קיבלתי, כמה קבוצות פעילות אצלי, לפי איזה תחומי עניין קיבלתי פוסטים ומה סוגי הפוסטים שקיבלתי הכי הרבה. כמובן נוכל לראות גם מאיזה קבוצות קיבלתי הכי הרבה פוסטים וכדומה. בואו נעבור לאזור הסינון שלנו. יש לנו שתי פונקציות שבאמצעותם אנחנו מצליחים לסנן ולהגיע ישירות לפוסטים הכי רלוונטיים. קודם כל, העוזר החכם, טכנולוגיה של AI שעוזרת לנו לסנן לפי כוונת הכותב של הפוסט, אם הוא מחפש שירות מסוים, אם הוא שואל שאלה וכדומה. בנוסף לכך, אפשר להגדיר את התחום פעילות שלכם. אם אני עוסק בשיווק, בפיננסים, בתכנות וכן הלאה. מבחינת סינון נוסף, אני יכול להגדיר את המילות מפתח שרלוונטיות עבורי. זה אומר שאם אני קמפיינר או עורך דין, אז אני רוצה את כל הפוסטים שיש בהם את המילה קמפיינר או עורך דין. בנוסף לזה, יש לנו את האזור ניהול קבוצות שלנו. באזור ניהול קבוצות יש לי שתי דברים שהם חשובים. קבוצות שאני מוסיף וקבוצות שהן שותפות במאגר של כל הלקוחות שלנו. קבוצות שאני מוסיף זה קבוצות שיהיו רק אצלי ובעצם יסרקו בשבילי, ופה אני אוכל לראות את הסטטוס של הקבוצה וכמות הפוסטים שקיבלתי, כמובן לשלוט בזה ולעצור את הקבוצה מסריקה וכן הלאה. בנוסף לזה אני יכול לעבור ולראות איזה קבוצות נמצאות בעצם במאגר שלנו בפושר. וכמובן, לוח הפוסטים שלנו. בלוח הפוסטים אני יכול בעצם לעבוד עם המערכת ולראות את כל הפוסטים שאני מקבל. אני יכול לראות מי העלה את הפוסט, אני יכול לראות מאיזה קבוצה עלה הפוסט, ואני יכול לראות כמובן את התוכן של הפוסט. בלחצן אחד אני יכול להגיע ישירות לפוסט בפייסבוק. לסיכום, חיסכון אדיר בזמן, סדר וארגון בכל מה שרלוונטי עבורכם במקום אחד, אלפי עיניים שמחפשות עבורכם הזדמנויות ולקוחות ברשת, להגיע להזדמנויות בקלות מרבית, להיחשף למקומות נוספים ברשת שאתם לא ידעתם שקיימים עבורכם ואתם יכולים להגיע דרכם ללקוחות, ויתרון משמעותי על המתחרים. אם אתם רוצים להצטרף אלינו, לא נשאר לכם לעשות שום דבר חוץ מלהירשם ולקבל 10 ימי התנסות בחינם לגמרי, ותוכלו ליהנות גם מקהילת הלקוחות שלנו. אנחנו פה בשביל ההצלחה שלכם. אז בשביל להירשם אתם נכנסים פה בעצם אל ההרשמה ויוצאים לדרך. בהצלחה.